שלום וברוכים הבאים למסע השני לשנת תשע"ג, מסע לעולם הפחמן הדו-חמצני לילדי מדע בהתכתבות. אני כרמל ואנחנו הולכים להתחיל בניסוי. יש לי כאן ביד בלון שמלא ב-CO2, בפחמן דו-חמצני. בבית ביקשנו מכם להכין בלונים שמלאים ב-CO2 ואתם השתמשתם בריאקציה כימית, בתגובה כימית, כדי לעשות את זה. את הבלון הוורוד שמלא בפחמן דו-חמצני נשווה לבלון הכחול שמלא באוויר רגיל. שזה כמעט נכון, הוא לא מלא בדיוק באותו אוויר שאנחנו מוצאים כאן באטמוספירה שקרובה אלינו, בגלל שזה בלון שניפחתי באמצעות הריאות שלנו. בריאות שלנו היחסים בין הגזים קצת משתנים, יש קצת פחות חמצן וקצת יותר פחמן דו-חמצני, אבל לצורך הניסוי זה יהיה בלון עם אוויר, וזה יהיה בלון עם פחמן דו-חמצני. בואו נבדוק מה קורה כאשר מפילים את שני הבלונים האלה מגובה זהה. אני אנסה לשחרר אותם כמה שיותר ביחד. תזכירו, הבלון הוורוד מכיל פחמן דו-חמצני, ואילו הבלון הכחול מכיל אוויר. מוכנים? הנה. נחזור על הניסוי פעם נוספת. אני עכשיו מחליפה את הידיים שאוחזות בבלונים כדי לוודא שלא הייתה לי כאן טעות בגלל שחרור מוקדם יותר ביד אחת, לעומת היד השנייה. שוב אנחנו חוזרים על הניסוי. ושוב, הבלון הוורוד מגיע מהר יותר אל הקרקע לעומת הבלון שמלא באוויר. הבלון עם ה-CO2 נפל מהר יותר מאשר הבלון הרגיל שמולא באוויר רגיל. למה זה קרה? אפשר לחשוב שזה בגלל שפחמן דו-חמצני הוא כבד יותר מהאוויר. אבל האם דברים כבדים יותר נופלים מהר יותר? בואו ונבדוק. הרעיון שעצמים כבדים יותר נופלים מהר יותר היה רעיון מקובל מאוד. ניסח אותו במאה הרביעית לפני הספירה, הפילוסוף אריסטו, שחי ביוון. הרעיונות האלה היו מקובלים במשך למעלה מ-2000 שנה, עד גלילאו גליליי באיטליה במאה ה-17, שערך את הניסוי המפורסם שלו. לפי אריסטו, הכדורים הכבדים יותר ייפלו ראשונים. אבל גלילאו גילה שלא חשוב מה משקל הכדורים, כל עוד הם נמצאים בדיוק באותה צורה, הם ייפלו ביחד אל הקרקע. אז למה בכל זאת הבלון עם הפחמן הדו-חמצני נפל לפני הבלון עם האוויר? יש גורם נוסף שלא התייחסנו אליו, והוא התנגדות האוויר. בשביל לבדוק האם דברים כבדים יותר נופלים קודם, אנחנו נשתמש בציוד המתוחכם הבא. 2 דפי נייר לבן. דף אחד אני הולכת להשאיר כך, ואילו את הדף השני אני מקמטת לכדור. מה קורה כאשר נשחרר את 2 הדפים האלה? מן הסתם, אתם יודעים את התשובה. בכל זאת, בואו נבצע את הניסוי הזה. בבקשה. למרות שמדובר בשני עצמים בעלי משקל זהה, הכדור נפל הרבה יותר מהר מאשר דף הנייר השטוח. וזאת בגלל התנגדות האוויר. אנחנו לא זורקים כאן את הבלונים או את הדפים בחלל ריק. אין לנו כאן ואקום כמו בחלל. יש אוויר מסביבנו. ובגלל האוויר הזה, ישנה התנגדות לתנועה של העצמים. ההתנגדות הזאת תלויה בצורה של העצמים. ההתנגדות לדף השטוח היא הרבה יותר גדולה מאשר לכדור המעוך. ולכן הכדור המעוך ששוקל בדיוק אותו דבר כמו הדף השטוח ייפול הרבה יותר מהר. ההתנגדות של האוויר אליו היא הרבה יותר קטנה. האם אפשר לבטל את השפעת האוויר בניסוי על 2 הבלונים? כן, אפשרות אחת פשוטה מאוד היא לטוס לחלל ולבצע את הניסוי שם. לחילופין, אפשר להכניס אותי לחדר שבו אין אוויר ולבצע את הניסוי. אני לא מתנדבת לניסוי כזה. אנחנו הולכים לנסות אופציה שלישית. אנחנו הולכים לנסות להקפיא את 2 הבלונים האלה, להפוך את הגז שבתוכם למוצק, ולראות כיצד זה משפיע על מהירות הנפילה שלהם. איך אפשר לקחת גז ולהפוך אותו למוצק, אם זה CO2 או אוויר מעורב? אנחנו הולכים להשתמש בחנקן נוזלי. חנקן נוזלי זה חנקן שהוא המרכיב העיקרי של האוויר, שנמצא בטמפרטורה מאוד נמוכה, מתחת ל-200 מעלות. אנחנו נכניס את הבלונים לתוך חנקן נוזלי, ואז ננסה להפיל אותם על האדמה ונראה מה יקרה. קדימה. מכיוון שמדובר בחומר כל כך קר, אנחנו צריכים להשתמש באמצעי הגנה נאותים. אז יש לי כאן כפפות טובות ומשקפי מגן. הנה. ניקח את מכל החנקן הנוזלי ונשפוך אותו לתוך הדלי.
הוא לא מסוכן לכשעצמו, הוא פשוט קר מאוד. עכשיו אנחנו ניקח את הבלון שמלא ב-CO2, בפחמן דו-חמצני, ונכניס אותו לתוך הדלי עם החנקן הנוזלי. הדבר הראשון שיקרה זה שנפח הבלון יקטן, כשהפחמן הדו-חמצני יתפוס נפח קטן יותר ויותר, עד שנגיע לבלון מקובץ ממש. אוקיי. זה הבלון המקובץ שלנו. תראו שהוא תכף יתחיל להתנפח בחזרה, בזמן שאנחנו מנסים לקרר את הבלון מלא האוויר. הוא גם מאבד את כל התכונות הבלוניות שלו. הוא כבר לא אלסטי, הוא איבד את הצורה של בלון. לאחר ששני הבלונים התקוררו, הם איבדו מאוד מנפחם ויכולתי לשים את שניהם בתוך הדלי. תראו מה יש לנו עכשיו. יפה. כאשר ניטרלנו את התנגדות האוויר, קיבצנו את שני הבלונים לאחר שקררנו אותם מאוד עד שהם כמעט הפכו להיות מוצקים. ההתנגדות של האוויר הצטמצמה ושני הבלונים הגיעו בדיוק באותה מהירות ובאותה תאוצה אל הקרקע. הבלון הכבד יותר לא נפל מהר יותר, בסדר? אלא שני הבלונים, כמו שהראה גלילאו, נופלים בדיוק באותה מהירות. תודה, ולהתראות במסע הבא.